יופי, נהדר. יופי. מה כל כך יופי? מה נהדר? נהדר, יופי. נמאס לי לחלק ציורים לחברים. אני רוצה למכור. ואם תמכרי מישהו יקנה? אין לי מקום בבית. זווית את העציצים אליכם. ולנו יש מקום! תגיד, אתה לא מבין שאין לנו מקום? מרמלה, שלום. היי. שוב באתי לציורים. כן, אני שוב עם הציורים. נו, מה נעשה לציורים? מה? צריך לחפש מקום. מה? אני חייבת להניח את זה איפשהו. מה לעשות שכל הקירות מכוסים? אתה לא יכול לעשות לי את זה, אבא. כל הזמן זה קורה. טוב, אז מה? אז אני באמת לא יודע מה לעשות. אגיד לך את האמת. נו טוב, נמצא מקום. זאת את אשמה במחלה שלו. זה בגלל שאת לא הענקת אותו שהוא היה תינוק. אתה אפס. החיים שלך הרוסים כבר היו מקודם שאני לקחתי אותך. במחלות שלך. בגשם. שגנים שלך מחורבנים ואתה מטורלל חתיכת לגמרי נבלה. לחלוטין. לא קראת אף ספר בחיים. חתיכת נבלה. להשכלה. את מדברת על בכיתה השכלה. א'. תוסף לבגרות. מה יש? בגרות כבר לא מספיק? את אשמה! אתה לא החסכת אותו לצבא! אתה אשם בהכל! אולי תעזבי את אבא שלך ותעברי לגור איתי? אתה יודע, לא בדיוק קיימת בינינו משיכה, אני מסוגלת מקסימום לחבק אותך. גם את לא יפיפיית השנה, גם לא יפיפיית החודש. אולי במקום לריב נפתח עסק? מה פתאום עסק? כשמדובר בעסקים, אני נגד. יש לי רעיון. אתה יודע מה משותף לשנינו? מה משותף? שנינו חלינו בצבא. אבל באמת חלינו בצבא. ומאז אנחנו משוגעים. יש עוד חיילים. לא כמונו, הנורמלים, אלה שאנחנו מקנים ביניהם. קו 17 שהגיע כבר. שלא רוצים לשרת. אנחנו יכולים לשחרר אותם. אנחנו לא יושבים בוועדה של הצבא. נלמד אותם להיות פסיכים, נציג ביניהם פסיכוזות שאף אחד לא שמע עליהם. את יודעת מה בסדר? מה קהל היעד שלנו? איפה נקים את המשרד? המשרד צריך שם. אולי פטור, או 21. מה את חושבת על למשתמט? רעיון גדול, אתה גדול מהחיים. בן אדם שרוצה לטייל, פונה למטייל. בן אדם שרוצה להשתמט, פונה למשתמט. אוטיסטים, פרזיטים.
מוכן. אני הלכתי לצבא שתפגעו אותי. אולי נגיד שאני סוכן ב-CIA האמריקאי. לא אמרתי, לא מעניין. אבל מה? רגע. שוב את זה. אוקיי, זה לא אמיתי, אתה מבין? זה קב"ן, זה לא אמיתי. תוסיף לרעיון שלי טיפוף. אוקיי, זה מובן קצת. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, תעלה על השולחן. אני שמאל. שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. ככה, אתה רואה? כדי שהפסיכיאטרים יפחדו והחרקים יטפסו עליהם. מושלם, קאט. אני לא מוכן לעשות את ההצגה הזאת מול הפסיכיאטר, אני מצטער מאוד. רוצה תור או לא רוצה? באמת אני רוצה, אבל זה לא... אז תעלה. טוב. טוב, תודה רבה. אפשר להיכנס? אנחנו גובים את התסול מראש. אפשר לדעת על מה? מה מביא אותך אלינו? $30 ימי מילואים במסגרת מבצע עמוד ענן. מה חשבת להגיד לקב"ן? חשבתי שאתם תעזרו לי. כדי שהרעיון שלך יהיה אמיתי, הוא צריך לבוא ממך. תחשוב על משהו. אני רוצה להגיד שאני מת לנסות סמים, ומעדיף לעשות את זה במסגרת של בית חולים פסיכיאטרי, באופן מפוקח. אתה נראה לי גבר נחשק. נכון, צריך ללכת משהו בכיוון הזה. שנשים רוצות לגנוב ממני זרע, כי אני גבר נחשק. נשים גונבות זרע מגבר שהוא מקור פרנסה, שהוא חזק, לא מחולי נפש. בהצעה שלך אתה רק הופך את עצמך ליותר ויותר שפוי. אולי שיש לך מחשבות שחיזריות רוצות לחטוף אותך? זה ממש לא... חבל על הזמן. למה? מה קרה פתאום? מה עכשיו? במאדים. מה? לאיזה כוכב אנחנו נחתנו? עזוב אותי, אתה נותן להם, אתה מפחיד אותם, אנשים בורחים. איך? טוב. בסדר. תכסי עליי, תכסי עליי, תכסי עליי. אולי נצא בערב אפלטונית. את יודעת, לפחות יש רעיון... רגע, צמחוני זה גם רגיש, נכון? תגיד שאתה ניזון ממים ודיאט קולה בלבד. תגיד שלפעמים אתה נשבר ואוכל ירקות. וכשאתה אוכל ירקות, הגזר צועק לך, אבאלה, תציל אותי. הצנונית חורקת שיניים מהכאב, הגבנייה צורחת, די כבר, נמאס. והלחסה? הלחסה אתה פשוט. יש לנו אמירה. תדעו לכם שאני מאוד מרוצה. אני רוצה לראות את הקב"ן שלא ישחרר בחור רגיש כמוני. בטוח ישחרר. כמה מגיע לכם? 100 ייעוץ עולה. אני אשלם לכם 150. מגיע לכם. הייעוץ עולה רק 100 שקל ואנחנו לא קבצנים. תודה. תודה רבה. אתם תליתם מודעה ליד בית ספר תיכון, אמת? אמת? תעודות זהות, בבקשה. אתם עצורים. מה תעשי לנו? למה מה תעשי? תעמידי אותנו לדין? אנחנו לא קשרים לעמוד למשפט. תאשפזי אותנו במחלקה סגורה? כבר אושפזנו. תקשרי אותנו למיטה? כבר נקשרנו. תזריקי לנו תרופות.
מילא אנחנו לוקחים. נו, מה להפסיד? גם אני רוצה להשתחרר מהמשטרה. אולי אתם תלמדו אותי איך.